שנת הלימודים שהחלה השבוע מביאה איתה מגמה חדשה. סטודנטים רבים לתקשורת כבר אינם חולמים להתברג בתעשיית הטלוויזיה או העיתונות, יש להם חלום אחר להרוויח כסף ולמצוא פרנסה, ואם אפשר לבחור אז בתעשיית הפרסום, רק לא עיתונות. יעל גטון ביקרה בחוג לתקשורת במכללת עמק יזרעאל. נכנסנו עכשיו לאולפן טלוויזיה, הוא ענק, הוא גדול. מיליוני שקלים הושקעו באולפן הטלוויזיה של המכללה האקדמית עמק יזרעאל. כאן עוברים מדי שנה מאות סטודנטים לתקשורת, אולם מעטים מהם יראו אולפנים נוספים בחייהם. הסטודנטים לתקשורת כבר לא רוצים להיות עיתונאים. את רוצה להיות עיתונאית? לא, האמת זה לא הכיוון. אני לא מתחברת לתחום של עיתונות, אבל עשיתי סדנה, נהניתי, אבל אני לא מתחברת לתחום. אני רוצה להיות קופירייטר או לעבוד במשרד פרסום או משהו בסגנון שמה. הם מגיעים הנה, באמת אין להם עניין בעיתונות. יש להם עניין בפרסום, יש להם עניין שאנחנו גם מעוררים אותו הרבה באינטרנט וטלוויזיה. שלונסקי הוא עיתונאי ותיק ששוחה בביצה הזו עוד כשהייתה קטנה וחד ערוצית. הוא אינו מיואש. מבחינתו מדובר בשליחות. לגרום לדור העתיד של ענף התקשורת להתאהב. הכי טוב. אין דבר יותר טוב מלהיות כתב להביא סיפור. לא אולפן ולא לשבת ולא לראיין, זה סתם. אני אומר לכם, זה סתם, לצאת החוצה, להביא סיפור בערב למהדורה, זה הדבר הכי גדול. אנחנו עושים פה את חדשות ערוץ 2 לאינטרנט. זה הדבר העיקרי שאנחנו עושים, זה סדנה מרכזית שמתנהלת פה, חוץ מהפקות אחרות, אבל אם מדברים על עיתונאות ומה קורה לעיתונאים, אנחנו כאן מלמדים אותם להיות עיתונאים. אבל רובם לא יהיו. חלק מהתופעה שאת מתארת נובעת מהעובדה שהיה משבר השנה גם במעריב, גם בערוץ 10, יש גם, בוא נודע על האמת, משבר בענף. מדינה מאוד קטנה, אין מקום להרבה עיתונים כתובים, להרבה חדשות משודרות, ויש משבר בענף. וכשיש משבר בענף, אז באופן טבעי גם המקצועות הופכים להיות פחות אטרקטיביים. אני לא בודקת את האמת, אני בודקת את דעת הקהל. ניר מרצה בחוג לתקשורת. הבת שלה עובדת שנים ארוכות בתעשיית הטלוויזיה בערוץ 10, אבל לא רק הבת שלה. זה נכון שהבן שלו עיתונאי והוא נורא מרוצה, מאוד מרוצה מזה, אני לא שמח שאסף הלך להיות עיתונאי, לא יכול לעצור אותו. הוא רץ בפנים, ואני גם יכול להבין מאיפה הוא נדבק במחלה הזאת. אני חולה במחלה הזאת עד היום. אם אני מרוצה מהחלטה של הבת שלי להיות עיתונאית, אני חושבת שבמובן מסוים כן. כן, כי היא מאוד במימוש. היא מאוד נהנית, היא במימוש עצמי, היא מלאת אדרנלין, היא בייעוד שלה. בחינה אחרת, מה שקשה לי לראות, אבל זה אולי גם אם הייתה במקצוע אחר, שאין לה חיים. אין בזה כסף? כאילו, באמת, עיתונאות, אין בה היום הרבה כסף. אתה צריך להיות עיתונאי בכיר הרבה שנים בשביל להרוויח שם. אז במציאות, בשוק העיתונות במשבר, וההורים לא כל כך שבעי רצון ממקצוע הילדים שלהם, ייתכן ואין זה פלא שמעט מאוד סטודנטים יגידו שחלומם הגדול הוא להיות עיתונאים. כן, בעניין הזה אני רוצה לשוחח עם עיתונאי ותיק, איתי כבר באולפן כתב הערוץ הראשון בצפון. ערב טוב רובי המרשלג. ערב טוב מורן. הבעיה התעסוקתית שכולם מדברים עליה בתחום התקשורת היא משהו שמיוחד לצפון, או שגם בתל אביב לא מחכים לבוגרי מכללות בזרועות פתוחות? תראי, אני לא כל כך בקיא במה שקורה בתחום למי שיוצא ממכללה. אני אישית לא יצאתי משום מכללה ושום אוניברסיטה. אני נכנסתי לשוק התקשורת בלי ללמוד משהו מהתחום עצמו. אבל הפריפריה תמיד בבעיה ביחס למקומות אחרים בארץ, בכל מה שקשור לתחום התעסוקה. אז מן הסתם, גם פה יש פחות כלי תקשורת, פחות נחיצות. אז בתחום הזה מאוד מאוד חלש. אני יודע מכמה חברים שלי שבעבר סיימו עבודה במקום כזה או אחר בתקשורת ונשארו בבעיה מאוד גדולה. אולי באמת כמו שאתה אומר, צעירים פשוט בוחרים להתמקצע במקומות אחרים ולא בחוגים לתקשורת. תראי, לתקשורת, לתחום העיתונאי אף פעם לא הייתה תדמית טובה. כבר הרבה מאוד שנים אנחנו סובלים מאיזושהי ירידה בתדמית, ודברים שקורים בעת האחרונה, משברים במעריב, ערוץ 10, עכשיו גם לצערי ברשות השידור, אז זה דבר שמעיב, ואני מניח שגם משפיע על התכנון של אנשים צעירים, האם ללכת או לא ללכת בכיוון הזה. אני מניח שכל זה חלק ממכלול השיקולים. השאלה אם זה על רקע מקצועי או על רקע כלכלי? אני מניח שזה בעיקר כשבן אדם בא, עיתונאות, אני אמרתי שאני לא למדתי את זה, זה משהו, אני מאמין שאו שיש לך את זה או שאין לך את זה. יש תחומים שלא משנה כמה תלמד אותם, זה לא הכל דברים טכניים, זה דברים שצריכים לבוא מבפנים. אני לא למדתי את זה, אני חושב שיש לי את זה,
אני מניח, אם מעסיקים אותי עדיין קצת יותר מ-15 שנים, אז אני מניח שמי שיש לו את הדרייב הזה, הוא ייכנס לתחום הזה בצורה כזאת או אחרת. אז מה צריכה להיות השכלה של עיתונאי? אחרים פשוט מחפשים את הכסף הגדול. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי איך אנחנו יכולים להשתחל, איך אנחנו יכולים להתחיל. אני התחלתי מאוד מלמטה, אני התחלתי מהתקשורת האזורית, המקומית, מהפורום הזה, בגלגול קצת אחר שלו. שזה ללא ספק בית הספר הטוב ביותר. זה בית הספר הטוב ביותר, אין שום ספק, זה להשתפשף, להתמקצע. לצבור שעות טיסה. זה המקום לעשות את הטעויות. ולא שחלילה, אני אומר שמישהו פה עושה טעויות. לא, מה פתאום. אבל באמת זה המקום להתחיל בו, אתה לומד הרבה מאוד, זה היה בית הספר הטוב ביותר לחיים. היה לי אז גם בוס מאוד מאוד טוב, אני, שישב עליי וידע לומר מה כן, מה לא. אין ספק שבשלוש שנים שעבדתי בתקשורת המקומית, למדתי המון. שמענו את משה שלונסקי מדבר בכתבה על כך שהצעירים בכלל לא רוצים להיות עיתונאים, והם בכלל מחפשים קריירה בתחום אחר, תחום הפרסום. אתה חושב שאולי מעמד העיתונאי קצת נשחק בשנים האחרונות? אגב, שלונסקי איש מדהים, יצא לי לעבוד תחתיו במשך כמה חודשים, באמת אחד האנשים היותר מוכשרים והגונים שהכרתי בתחום הזה. הוא היה כמובן מפקד גלי צהל. אני לא הייתי בגלי צהל, זה היה באיזשהו אחד הפורמטים של חדשות ערוץ 10, יצא לי לעבוד תחתיו, וזה היה באמת עונג גדול מאוד. אני לא יודע מה הוא למד, אני מניח שבתקופה שבה הוא השתחל לתקשורת, גם אז לא הייתה הכשרה אמיתית לאנשי תקשורת, זה היה קצת פיראטי, ואני מרגיש שגם אני קצת נכנסתי בדרך פיראטית, לא הייתה לי שום הכשרה. אז במשפט אחד, רק לסיכום, מה הצעה שאתה יכול לתת לאותם הסטודנטים שכן רוצים להיכנס לתחום? אני חושב שמי שזה מאוד בוער בו, אז הוא ימצא את הדרך, כמו מים שתמיד מוצאים את הדרך לחלחל הלאה, הוא ימצא את הדרך, אם זה דרך אתרי תקשורת, אתרי אינטרנט כאלה ואחרים. היום יש קרוב ל-2,000 כלי תקשורת במדינת ישראל, על רבים מהם לא שמענו, זה הרבה מאוד אתרים מקומיים, זאת ההזדמנות להרבה מאוד כותבים צעירים ומוכשרים מן הסתם. רק שבאקדמיה לא ישמעו את מה שאתה אומר כרגע. רובי אמרשלג, תודה רבה. תודה.